שלום לכולם, מדבר ברק מפורטל טכנאי מחשבים. היום נלמד איך מכניסים CD-ROM שיתקלקל. אם נכנס, יש לכם DVD-ROM או CD-ROM קונן דיסקים, אתם רוצים להחליף אותו, ככה תעשו את זה. ראשית כל, יש כאן ברגים, אני בכוונה הוצאתי אותם כדי לחסוך בזמן, אתם רואים? מוציאים את הברגים שנמצאים כאן, 1, 2, 3, 4, הופכים את המארז, גם מהצד השני שלו יש אפשרות להכניס ברגים, הנה אתם רואים, 1, אז שימו לב שיש גם כאן ברגים, מסירים אותם, לאחר מכן אפשר למשוך את הקונן לכיוון הזה. שימו לב שלפני שאתם מושכים יש כאן כבילה. זה צמת הספק, אפשר להוציא אותו, הכבל של צמת הספק, שולפים אותו, קצת, אתם רואים גם פה, עכשיו זה הכבל IDE, גם אותו שולפים, שימו לב, אם יש פה עוד איזה כבל אפשר גם לשלוף אותו, שזה עוד כבל אחד, ומוציאים החוצה את ה-CD-ROM. אתם רואים? קל מאוד, פשוט. מביאים קונן חדש, מכניסים שוב למסילה. שישב יפה, בצורה שטוחה. מחברים את כל הכבילה בחזרה, זה לכאן, זה לכאן, והוא לשם. וזהו, סוגרים את הכל, וזה הכל. מקווה שנהניתם מהמדריך הזה. אני הייתי ברק מפורטל טכנאי מחשבים. אם עוד לא נרשמתם לערוץ היוטיוב שלי, תלחצו למעלה להירשם על הפלוס או על סאבסקרייב ותירשמו. שיהיה לכם שלום ולהתראות.